ב-1884 קבעה הפדרציה של ארגוני העובדים בארצות הברית את 1 במאי 1886 כאולטימטום, בדרישה להגביל את יום העבודה ל-8 שעות. דרישת הפועלים לא נענתה והם פתחו בשביתה שהידרדרה להפגנות, בהן נהרגו 60 מפגינים ו7 שוטרים. בעקבות ההפגנות הפכה התנועה הסוציאליסטית את הדגל האדום לסמלה הרשמי, לזכר דם מעמד הפועלים שנשפך. מאז 1890 מצוין יום זה כיום הפועלים הבינלאומי במדינות רבות. אצלנו השנה התהלוכה המסורתית של ה-1 במאי תתקיים השבת, 26 באפריל, בשעה 10 בנצרת. הסעות מיפו, תל אביב ומחיפה. תהלוכה נוספת תצא מכיכר רבין בתל אביב ביום חמישי 1 במאי בדרישה להעלות את שכר המינימום ל-30 שקלים לשעה.